טוב, בימי בין המצרים, באופן טבעי, מתאים הנושא של דברים שקשורים לבית המקדש. אני באופן טבעי בחרתי על התכלת, אפילו שאני לא חסיד רוזין. אני רציתי קצת להעלות למודעות את הנושא הזה. כתוב שתכלת זה חלק מסימני הגאולה, שהיא עתידה להתחדש במהלך השנים. וכתוב בחסידות, יש הרבה נבואה עמוק בחסידות, ברגע שיתגלה התכלת, זה עניין שהגיעה הגאולה. ומעניין שאחד הדברים ששאל, שהאדמו"ר מרדזין הגיע והתחיל את הפעולה שלו בשנת תרמ"ח, וסימנה אתה תקום תרחם ציון. גם אם לא מקבלים את השיטה של האדמו"ר מרדזין לגבי הנושא של התכלת, אי אפשר שלא לקבל את זה שהוא היה הראשון שבעצם ניסה לחדש את זה במהלך הדורות. ואנחנו צריכים להבין מה קרה בעצם התכלת במהלך הדורות, למה היא הופסקה, איך אנחנו היום מזהים בכלל צמח, בעל חי וכדומה. אני עבדתי הרבה שנים על הקטורת, ומאוד מאוד קשה לזהות כל מיני דברים, ואתה צריך לעשות בדיקות בשטח. אחד הדברים שלמשל יצא לנו לבדוק באחד הזמנים, נגיד רציתי לבדוק את הציפורן, האם הציפורן היא באמת כמו שרש"י רד"ק אומר, כמו ציפורן של אריה. אז לגשת לגן החיות התנ"כי ולבדוק את הציפורן של האריה, והבעיה היא שהאריה לא שיתף פעולה במחקר ולא הגיש את הרגל שלו, אז היה צריך לחכות שיהיה לו איזה פרונקל וירדימו אותו ונוכל לראות את זה. כל דבר שאומרים חז"ל ונותנים אי אלו סימנים, אז צריך לדעת איך אנחנו מזהים את זה היום. כשיש בהגמרא סימנים, הגמרא לא ראתה צורך לזהות את החילזון בסימניו, כיוון שהגמרא, בימי הגמרא ידעו, חז"ל ידעו איך נראה החילזון. רוב הסימנים שיש לנו בחז"ל הם סימנים צדדיים, שמהם לומדים איך נראה התכלת. אחד הסימנים הצדדיים זה הנושא הזה, למשל, כשאנחנו מדברים הצד חילזון ופוצעו. זאת אומרת, כשאתה פוצע חילזון, אז אתה על ידי זה יודע איך, זאת אומרת, אז שייך לצוד אותו ושייך לפצוע אותו, ולפי זה אפשר ללמוד כל מיני דברים. או כשהגמרא מדברת בצד הרוחני של התכלת, תכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע דומה לכיסא הכבוד. נו, מה הצבע של כיסא הכבוד? קצת קשה לדעת. אבל תכלת דומה לים, גם זה דבר שקשה לאבחן אותו. אני כבר לפני 20 שנה ביקשתי מצלם שיושב כל היום פה בגוש קטיף ויצלם את כל במשך כל היום את הים, וקיבלתי ממש ספקטרום גדול מאוד של צבעים, שזה חבל שאין לנו פה איזה ברקו שאפשר להקרין את זה, הבאתי את זה איתי, אבל אי אפשר להקרין את זה פה. הייתם רואים רשימה גדולה של צבעים שאפשר לראות במהלך היום, משעות היום בצהריים, שזה ממש תכלת מאוד מאוד בהיר, עד שעות לפנות ערב, שזה ממש סגול כמעט. ואחד הדברים המעניינים שהרב הרצוג כותב על האדמו"ר מרדזין, שכשהוא מדבר על התיאור של התכלת, למה האדמו"ר מרדזין הגיע לתכלת בצבע כחול בעצם, הוא אומר כי פשוט האדמו"ר מרדזין ישב באירופה, והשמיים באירופה הם לא כאלו כחולים ויפים כמו בארץ ישראל, וזה גרם לכך שבעצם השמיים נראו קהים יותר, לכן הוא הגיע לצבע תכלת, צבע כחול ולא תכלת.
זאת אומרת שהזיהוי הוא דבר מאוד מורכב. גם הסימנים בחז"ל, כשמדברים, שוב, הם עקיפים, אבל גם כשיש סימן מאוד קשה. אני אתן לכם עוד דוגמה. כתוב שתכלת דומה לאבן הספיר, אבל אנחנו לא יודעים מה זה אבן הספיר. ובמסגרת עבודה אחרת שעשיתי על אבני החושן, הגעתי לאיזה אבן שהיא אבן הספיר, לחלק גדול מהשיטות, לפי התרגומים בלועזית. אבל מתברר שאתה יכול לשייף את האבן הזה בצורה הרבה יותר חזקה, ואתה מקבל גוונים אחרים. אז מה זה בעצם הצבע הזה? זאת אומרת שגם עם הסימנים שחז"ל נותנים, קשה מאוד על ידי זה לדעת מהו התכלת. זאת אומרת, אז יש דברים שנמצאים במסורת, כמו אתרוג. איך אנחנו יודעים שפרי עץ הדר זה אתרוג ולא לימון? או אולי תפוז אפילו. תפוז היה מתאים מאוד, זה כתום, והיה מתחבר אלינו מהר. אבל בכל אופן, למה זה לא? כי יש מסורת על האתרוג. זאת אומרת, דור אחרי דור אמרו שאתרוג זה האתרוג, וככה זה נשאר. אז כשאנחנו מדברים על מסורת, אז לא צריך שום דבר אחר. וזה מה שאמר לי פעם רב אברום שפירא, שברגע שיש מסורת, אתה כבר לא צריך שום דבר אחר. אבל כשאין מסורת, אז מותר לך ללכת על סימנים. אבל הסימנים הם לא תמיד. ומי שבאמת ריכז את הסימנים האלו, זה היה אותו אדמור מרדזין, שהיום היינו קוראים לו אדמור מהפכן, שהוא ככה ניסה לחדש את התכלת, והוא הצליח לעשות בחז"ל 11 סימנים כדי לזהות מהו החילזון. אז זה הקשיים שיש לנו בזיהוי של התכלת. למה חשובה לנו התכלת? אז בעמוד ז', בעמוד הראשון, אנחנו יכולים לראות את הפסוקים בתורה. אז ארבעה דברים השתמשו בתכלת. השתמשו במצוות ציצית, השתמשו בכיסויים של היריות במשכן, והשתמשו ביריות החצר, וכשהוליכו את הכלים ממקום למקום, כיסו אותם עם כיסוי של תכלת, גם ארגמן, גם תולעת שני, אבל גם תכלת. זאת אומרת שהכיסויים האלו, הם היו, עכשיו, למה זה חשוב הצבעים האלו? הצבעים האלו הם ביהדות לצבע יש משמעות, כמו שזה מה שכותב הרב הירש במצוות כסמלים. הוא לוקח שלצבע יש משמעות מבחינת היהדות. יש את צבעי הקשת, וכשאנחנו לוקחים את התכלת, הוא הצבע הכי רוחני שיש. כי אם אנחנו לוקחים למשל אדום או אדמה, אז אדום, אדמה, זה הצבע הכי ירוד. הוא גם הצבע האדם, הוא הצבע הגשמי יותר. הוא הצבע שמזבח אדמה תעשה לי, של קורבנות, של דם. זה הצבע הכי ירוד מבחינת, גם מבחינת הקשת וגם מבחינה רוחנית. לכן למשל המשכן היה עשוי בצבע נחושת, כי הנחושת הוא שוב נוטה לאדום, והוא בעצם שייך לצבע יותר פחות רוחני. ואיך שאתה עולה במעגל הקשת, אתה רואה צבעים הרבה יותר רוחניים. כשהתכלת הוא צבע מאוד רוחני, עד כדי כך שככה גם נראים השמיים. זאת אומרת, הרי השמיים הם חסרי צבע, והשמיים מסמלים את הישות של הקדוש ברוך הוא. איך שאתה מסתכל על השמיים, אתה רואה בעצם צבע תכלת, אבל כשאתה נכנס אל תוך צבע התכלת, אתה רואה בעצם שהוא שקוף, שבעצם הוא מציאות וירטואלית כזאת. זאת אומרת, זה כולו רוחני הצבע הזה, הוא רק נראה מרחוק תכלת. לכן הכיסויים במסעות היו תמיד תכלת. זאת אומרת, ושמו למשל על המזבח, שמו גם ארגמן, גם משהו יותר אדום. אבל כששמו לא על המזבח, על המנורה וכדומה, שמו כיסויים, כי זה משהו יותר רוחני, אז שמו כיסוי של תכלת. והמעיל של הכהן הגדול, גם בגדי הכהונה היו עם תכלת ארגמן ותולעת שני, והוא היה כולו תכלת. והוא בא לכפר על לשון הרע שבצנעה. זה אחד הדברים המדהימים. שיא עבודת, זאת אומרת, הכהן הגדול, לשון הרע בפרסיה, הכהן הגדול היה הולך עם מעיל, והוא היה מצלצל עם הפעמונים, וזה מראה על כפרה של לשון הרע.
זאת אומרת, זה קצת על המשמעות הרוחנית של התחלת הזאת. ועכשיו יש לנו מצווה דאורייתא בעצם ללכת עם תחלת, והיום אין לנו תחלת. אז השאלה היא, מה אפשר לעשות כדי לזהות את התחלת הזה? והאם אפשר ללכת עם התחלת הזה? אז ממה לוקחים את התחלת? חז"ל אומרים, תסתכלו בעמוד זין, בחז"ל כתוב, תחלת אין קשרה אלא מן החילזון. הביא שלא מן החילזון, פסולה. זאת אומרת, חייבים לקחת את התחלת מחילזון. למה תחלת מחילזון? שוב, כיוון שצבע תחלת הוא צבע רוחני, אז צריך לקחת אותו ממשהו מעולם החי. יש אומרים שהסיבה היא פשוט טכנית מעשית, כי בימים קדומים לא היה צבע שיכלו ללכת, צבע צבעוני יפה, שיכלו ללכת בבגדים. היום אני רואה פה, יש הרבה שהולכים עם חולצות בכל מיני צבעים. אז זה דבר פשוט שבן אדם הולך עם חולצה בצבע כחול או תכלת או כתום. אבל פעם זה היה סמל למעמד. זאת אומרת, רק מלכים הרשו לעצמם ללכת עם בגד, עם צבע מיוחד. כי כל הצבעים שהיו צובעים את הבגדים מכל מיני צמחים וכדומה, זה היה מחזיק עד הכביסה הבאה. ואחר כך הצבע לא היה... לכן צבע סימל מעמד. לכן אצל הגויים, במשך כל הדורות, המלכים היו הולכים עם בגדים מיוחדים בצבע סגול, צבע פורפור. זה הצבע של החוברת. בכוונה לא עשיתי את זה בצבע תכלת, כדי שלא תדעו לפי החוברת מה השיטה שאני חושב שהיא התכלת. אז עשיתי את זה סגול, זה ברור שזה לא. הסגול הוא הצבע של המלכים. המלכים הולכים, הלכו עם כזה דבר סגול, זה נקרא פורפוריון. שמה העתיק של חיפה נקרא פורפוריון, כי היה שם תעשיית צבע גדולה מאוד. אני לפני כמה שנים הזמין אותי הנשיא הרצוג לנסוע ללבנון לראות שם בחוף הים, מצאו הרים שלמים, הרים ב-A, של קונכיות ריקות שבורות בדיוק איפה שנמצאת בלוטת הצבע של החילזון שממנה לקחו את הצבע של מלכות הגויים, זאת אומרת את אותו פורפוריון. האם אותו צבע ממלכתי הוא צבע גם של התכלת שלנו? זה לא יודעים, זה החידה הגדולה. האם לבני ישראל היה צבע מלכותי משלו, או ישראל ואומות העולם הלכו עם צבע מלכותי? זאת אומרת, והיה בארץ תעשייה מאוד גדולה של תעשיית צבע מאוד מאוד יפה, שעשו מהחילזון, מחילזון התחל, מחילזון שנקרא ארגמון, והחילזון הזה, מה שמצאו, אחר כך אנחנו נראה את זה, הרים שלמים, ואתם רואים חתוך בדיוק במקום שממנו אתה שולף את בלוטת הצבע. וזה נותן איזשהו צבע סגול ארגמן, כפי שרואים על החילזון שהוא נצבע קצת בצבע שהוציאו אותו, וזה היה הצבע של הגויים, הצבע המלכותי. האם זה גם הצבע שלנו או לא הצבע שלנו, זה עוד מעט אנחנו נראה. אבל ברור הוא שאת התכלת לקחו מן החילזון, הביא שלא מן החילזון, פסולה. זאת אומרת, יש חיוב הלכתי לקחת צבע חלזוני. זאת אומרת שגם אם היום טמבור יוציאו צבע נהדר לשוק, יכול להיות שהצבע הזה לא יהיה כשר. אלא אם כן, לפי השיטה, שהמטרה היא שזה יהיה צבע יציב. לכן חייב להיות מן החילזון. עכשיו עוד דבר, אם נעבור לעמוד הבא. אנחנו רואים בעמוד הבא הגדרה של חילזון. מהו הגדרה של חילזון? אז כשאנחנו מדברים על הגדרה של חילזון, מה זה נקרא חילזון? האם חילזון זה קונכייה שהיא בעצם חילזון? כשחז"ל אומרים גופו גדל עמו, מה הכוונה? זה חייב להיות כזה דבר? או מספיק שגופו גדל עמו, כמו שטוענים חסידי רדזין, אתם מכירים שהולכים לחוף הים, יש כאלו שלדים כאלו גדולים של דיונון, לפעמים נותנים לתוכים לנקות את המקור עם זה. השלדים האלו גדלים עם החילזון, עם הדיונון.
האם גופו גדל עמו זה צריך להיות גוף ממש, או גופו גדל עמו זה מספיק שהשלד הזה גדל עם החילזון, עם הדיונון. אז לפי זה קשה מאוד לדעת את ההגדרה. וכשחזל מדברים על חילזון, עכשיו בואו נראה מה הולך בימינו, איך, למה אנחנו קוראים חילזון. אתם רואים את הכתוב ממלכת החי? אז יש ככה, ממלכת החי, יש חד תאים ויש רב תאים, ויש חסרי, ברב תאים יש חסרי חוליות ויש בעלי חוליות. אנחנו בעלי חוליות. בחסרי חוליות יש רקיחות. ברקיחות יש מיליון דברים, יש נושאי לוחיות ויש דפות ויש חלזונות ויש שני ים ויש דיונונים. כשחזל אומרים שזה חילזון, מה הכוונה חילזון בדברי חזל? האם זה חייב להיות קונחייה? או אולי חילזון זה לא קונחייה, אולי חילזון זה גם דג הדיו, הדיונון. אתם מכירים את הדיונון? כן, הנה הדיונון. אז אתם רואים, הוא שייך לדיונונים, הוא גם רקיחה. הוא גם רקיחה, אז למה נעליב אותו ונגיד שהוא לא חילזון בדברי חז"ל? אז השאלה היא, מה הוא חילזון בדברי חז"ל? האם זה חילזון בדברי חז"ל, או זה חילזון בדברי חז"ל? זה שאלה. זאת אומרת, לכן הבאתי לכם פה, מה נקרא היום בממלכת החי, החלזונות האלו, כדי שתדעו את ההתלבטות. אחר כך כתוב שהיו מנקים, משתמשים בכל מיני סממני עזר. האם הסממני עזר האלו הם סממנים שאיתם היו מוסיפים לצבע, או שסממני העזר מטרתם הייתה בכלל לנקות את הצמר כדי שהצבע ייתפס יותר טוב? יש את זה היום גם בתעשייה, שלוקחים צמר ורוצים לצבוע אותו, והשאלה היא מה צובעים. אז במצוות ציצית, השאלה אם אתה צובע את הציצית או את הגיזה. כשאתה צובע ציצית, אז בציצית יש כמה שיטות. כתוב, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תחלת. אומר הרמב"ן, כמה זה? אחד פתיל, זה אחד מתוך שמונה. אומר הרייבד, מה פירוש? מתי עשית לאחרונה ציצית? ממה עושים ציצית? לוקחים ארבעה פתילים ומקבלים אותם לשניים. פתיל, הכוונה היא פתיל שלם, זה שניים מתוך. אומר רש"י, מה פירוש? ותוספות. אומרים, רגע, כתוב וראיתם אותו, יש פתיל אחד אפשר לראות? צריך להיות לפחות חצי. אז ארבע מתוך שמונה. זו שאלה באמת, גם אם אנחנו הולכים, השאלה כמה פתילים אנחנו צריכים ללכת. ואנחנו צריכים לדעת שזה אחד ממצוות הדאורייתא, חוץ מענייני הקורבנות וכדומה, שיש לנו אפשרות לקיים. דרך אגב, זה אחד הסיבות, הבעיות הקשות של זיהוי התכלת, זה אחד השאלות אם מותר לנו היום לחדש את הקורבנות או לא. ייחוסי כהנים יש, אז זה כבר מכון פועה יכול לעזור, יש היום גנים, אתם יודעים שאפשר לזהות איתם כהנים וכדומה, לא יודע אם זה נפקא מינה, אם זה יעזור מבחינה הלכתית, אבל אפשר למצוא איזה פתרון. אבל אם לא נדע על התכלת, אי אפשר לעשות את האבנט. אם אין את בגדי הכהן, אז זה קצת בעיה. ויש היום בגדים, יש בהחלט בגדים, רק השאלה היא, למשל לפני שלושה שבועות ניגש אליי הרב אלבוים שעושה בגדים, כולו שבור, שאלתי אותו מה יש, הוא אומר לי, תראה, אני עובד יומם ולילה על הבגדים האלו, בקושי עשיתי שניים שלושה בגדים, פתאום קראתי שאם הכהן קצת מזיע, הולך, היום היינו באופקים וזה, אז קצת מזיעים, זה לא כמו פה עם מזגן ו... אז מזיעים, אז גמרו, זה צריך להחליף, ואסור לנקות את הבגדים. אז אולי שאני אמצא לו איזה מקור שאפשר לעשות ניקוי יבש. הלכתי לרב אליהו, אמר לי, לא, הראה לי ברמב"ם שאי אפשר ניקוי יבש. הרמב"ם שואל את זה ועונה שלא. אז הוא אמר, אז מה יהיה? אני עובד כל כך קשה על כל הבגדים. אז מצאנו איזשהו פתרונות, מה לעשות ואיך לעשות, כדי שהוא לא יישבר, שהוא יוכל להכין עוד בגדים אם נצטרך. אבל אני אומר, באופן כללי, זה היה דבר ש... ועוד להכין את הצבעים. אז אם אנחנו רוצים להיות מוכנים עכשיו בשלושת השבועות לבניין בית המקדש, אז אנחנו צריכים לעשות את ההכנות. צריך לפחות לדעת את כל המידע ואת כל הדברים. והתכלת הוא אחד הבעיות הקשות שיש בנושא הזה. אז זה ההתלבטות. עכשיו הייתה עוד בעיה קשה. היה זיופים. כל תעשייה שמביאה כסף, יש בה זיופים. ותכלת זה המון כסף. כי תכלת
צריך לקנות את זה מן האומן, וצריך לקנות את זה עם סגור כפול. זאת אומרת, שאתה חותם בתוך חותם. הגמרא בעבודה זרה אומרת שצריך להיות, זה ראשי תיבות חבית, אתם יודעים מה זה? חלב, בשר, יין ותכלת. זה ארבעה דברים שכשאתה מוכר אותם כדי לדעת שבאמת עשה איזה אדם ירא שמיים ולשם מצווה, צריך לסגור את זה בשני דברים. ובאמת לפני כמה שנים בא אליי יהודי מירושלים, שהוא החליט למכור פתילי תכלת בסופר כמו שמוכרים ברגים וכדומה, והוא הכין לי כזה דבר יפה. אז אני אומר לו, אבל מה זה, איך אתה יכול למכור כזה דבר? אמר, מה זה לא יפה? אמרתי לו, זה מאוד יפה, אבל זה לא חותם בתוך חותם. אז הוא נאלץ לקחת את הכל ממכונת תפירה, עשה פה תפרים מיוחדים, כדי שזה יהיה באמת חותם בתוך חותם. הוא גם היה מאוד מרוצה ששואלים שאלות כאלו, ככה דברים מעשיים, בנושא של בית המקדש, ויש תשובות. דווקא שאמרתי לו שזה לא טוב, אז הוא שמח, כי כולם אמרו לו, זה בסדר, אבל אמרתי לו, מה פירוש זה בסדר? יש הלכות. אני זוכר שהוא רצה לעשות פעם שיפוד, להקריב קורבן פסח. זה היה סיפור ממש רציני, והוא התחיל, לא, אני לא יכול לספר הכל כי מקליטים, אבל הוא התחיל לעשות ממש הקרבה, הוא רצה לעשות הקרבה בהר הבית, והוא הזמין למשרד התיירות ומטוסים ושיבואו לראות. ואז רב אברום היה רב ראשי ואמר לי, קרא לי ואמר לי, תשמע, זה קידושי, זה קודשים לאכול בחוץ, זה איסורים כאלו גדולים, תעזור, תעשה משהו. אז הזמנתי אותו והוא הביא לי את השיפוד. אז אמרתי לו, הוא עבד עליו המון זמן, אז הסתכלתי על השיפוד, אמרתי לו, זה פסול. הוא היה שבור נורא, כמה ימים לפני פסח, אני אומר לו שהשיפוד... אז מצד אחד הוא שמח, יש הלכות לפחות, לא סתם אני עושה. מצד שני, הרסתי לו את כל הטקס. אמרתי לו שנצלם את הטקס, למה? כי היה תולעת. אתם יודעים שבבית המקדש, הפנסיונרים וכדומה, היו בודקים כל עץ אם יש בתולעים או לא. בעתיד יהיה עצי קטיף, אז לא יצטרכו ל... אבל אז היו בודקים כל עץ. והוא בא אליי עם השיפוד ואני פוסל לו, אז הוא שמח מאוד זה, אבל הוא ממש היה שבור. אז על ידי זה, אחר כך, אחרי פסח הוא בא אליי, שמעתי שאפשר לשייף את זה, למה לא אמרת לי? אמרתי, אני לא אמרתי שלא. אתה שאלת אותי אם זה כשר, אמרתי לך לא. אמרתי לו, עוד דבר, זה לא חלק. זה צריך להיות גלט, מה זה שאתה משפץ, מה זה ריאה שאתה מנפח אותה ועושה. אתה עושה לבית המקדש, בינתיים הרווחתי שלפחות לא היה בעיות עם זה, אבל באופן כללי הוא שמח שיש הלכות, אז אחד ההלכות זה חותם בתוך חותם, אז ככה מכרו את התכלת. עכשיו, מה שהיה במהלך הדורות, היה כל הזמן תכלת. ותכלת צריך להיות אומן וצריך להיות לשמה. עכשיו, אתה לא יכול לדעת, אולי שזה מקובל אלוקי, נוגע, אומר לך, אני יודע, אין בזה קדושה. אבל רוב האנשים הם רגילים, והמצוות זה לאנשים פשוטים ורגילים גם. אי אפשר לדעת, אז אתה מוכר חותם בתוך חותם. אבל הבעיה הייתה אחרת, שהגויים מינו את עצמם אחראים ישירים לכל תעשיית הצבע. היהודים עשו תכלת, ורק היהודי יכל למכור את זה. אז כשגלו לבבל, לא יכלו לבקש לעשות את התכלת, כי הגויים לא הסכימו. אז רק ירצו לייבא תכלת מארץ ישראל. עכשיו, כשרצו לייבא מארץ ישראל את זה, הגויים, הם לא הסכימו שיהיה מסחר בנושא הזה, כי זה היה צבע, זה היה צבע מלכותי. אתה מבין, זה כאילו אתה מתלבש עם צבע של מלכים, מה פתאום? אז לא ירשו את המסחר הזה. אז בעצם לא הגיע הרבה תכלת לבבל, והיהודים ישבו בבבל, ולא ידעו מה לעשות. אז זה באמת גרם לכך שיהודים פשוט כמעט ולא היה להם תכלת. עכשיו, אמר לי פעם רב אברום, שאם היה חובה ללכת עם תכלת, אז המסירות נפש של עם ישראל הייתה עוברת את הכל. אבל כיוון שחז"ל פסקו שהתכלת אינו מעכב את הלבן, זאת אומרת שיכלו להמשיך ללכת עם מצוות ציצית. ברגע שחז"ל פסקו שהתכלת אינו מעכב את הלבן,
אז הנשים המשיכו ללכת עם ציציות גם בלי תחלת. אז זה בעצם שבר, אז פסקה התחלת מישראל. אז לא יודעים אם זה תקופת הגאונים או קודם לכן, הגמרא, הגאונים, משהו כזה, היה תחלת והפסיק. ועכשיו במשך דורות, כיוון שהפסיק ולא ידעו, אז לא ידעו אפילו מאיזה חילזון לקחו את זה. ידעו שזה חילזון, אבל מהו החילזון? זה לא ידעו. והיה באמת בעיה מאוד קשה, מה לעשות? ואז, בשנת תרמ"ח, קם אותו אדמור מרדזין, רבי גרשון חנוך ליינר, והוא החליט שמחדשים את התחלת. ואתם יכולים לראות בעמוד כ"א, פרק ו' שיטת הרבי מרדזין. מה הוא עשה רדזינר? הוא כתב שלושה ספרים. ספר אחד, ספוני תמוני חול, של החילזון, כל הסימנים של החילזון, כמו שאתם רואים, 11 סממנים בצד ימין. אחר כך הוא כתב את כל הסיפור שלו, איך הוא חיפש את התחלת, איפה הוא היה. הוא נסע לנפולי, למוזיאון התת-ימי. הוא נכנס לוותיקן, אומרים. חסידי רדזין מכחישים את זה, אבל כנראה הוא נכנס לוותיקן, כי הוא רצה שם לחפש מעיל תחלת ולהשוות את הצבעים. זאת אומרת שהוא עשה מאמץ גדול מאוד לזהות את התחלת. היה, אומרים שהוא מאוד, הוא ניסה להיכנס, אז אמרו לו, איך אתה לא פוחד להיכנס למרתפים? אז הוא אמר שיש לי סגולה בדוקה מאבות אבותיי. רבי, מה זה סגולה? מה הסגולה? הוא לא רצה להגיד. לא רצה להגיד, אבל פעם שם יש ככה לחץ. אז הוא אמר שיש לו אקדח קטן בכיס, אז עם הסגולה הזאת הוא יכול לעבור. אבל בכל אופן זה היה, וזה די מסוכן שם. אז זה דבר שצריך, ובאמת צריך לדעת. אני גם, זה נושא אחר שחשבנו שנדבר על זה, על לאן נעלמו כלי המקדש. אז אני, כשהייתי בקשר עם הוותיקן, באמת אמרו לי שזה סיכון גדול. אני רציתי לנסוע, ואמר לי אחד החברים שעובד במוסד שזה סיכון גדול שם. זה לא שהורגים אותך ממש, אתה יכול לקבל תאונת דרכים ביציאה. לפעמים קורה שאתה נמצא במלון ויש פתאום דליפה של גז. זה לא, זה אשמתך. זה יכול לקרות בכל מקום. אז לכן יש איזשהו סיכון באמת שם, כי יש המון מלחמות פנימיות. ואדמור מרדזין בא ונסע למוזיאון התת-ימי בנפולי וניסה לזהות, ואז הוא החליט שהכי מתאים לכל 11 הסימנים שאתם רואים פה בצד ימין, לכל 11 הסימנים מתאים הדיונון הזה, שיש לו כאן שוטונים כאלו, הוא תופס את ה... ככה הוא צד את הזה, ומה שקורה לו, תסתכלו בעמוד הבא, אתם רואים בעמוד למד ד', אתם רואים את הדיונון, הוא מנסה לאכול את הדג. סליחה, הדג מנסה לאכול אותו. ואז מה קורה? הדיונון מעיף צבע ופשוט עושה אשן כזה, ולא רואים שום דבר. הדג מברך וברכה לבטלה. לא, פתאום לא מוצא את הדיונון. זאת אומרת, הוא מעיף את הצבע ו... זה יוצר מסך כזה של השען ולא רואים שום דבר. וכשהוא רוצה לתפוס, יש לו פה עוד שניים סגורים, הוא תופס, או שהוא תופס עם השוטונים האלו, וככה הוא בעצם מצליח לחיות. אז עם הגנה הוא משתמש עם הצבע, ויש לו בלוטה מיוחדת פה בתחתית הגוף, והבלוטה הזאת גורמת לכך שהוא יכול להשתמש בצבע הזה להגנה. וזה הצבע שבאמת האדמור מרדזין אמר, שזה כנראה הצבע שאיתו... איתו באמת חז"ל, וגופו דומה לים, זאת אומרת מבחינת הצבע, ויש, זה נמצא בשימוש. נכון שזה לא נדיר כל כך, אבל זה עניין של כשיש הרבה שימוש. אז למשל פעם בארץ היה בקלות ניתן להשיג דיונונים. מאז שיש איזה כמה מסעדות בתל אביב שעושים מזה צ'יפס כזה, אז יותר קשה להשיג דיונונים. זאת אומרת, השימוש לדעתם עשה את זה הרבה יותר נדיר. אז זה מה שקורה עם הדיונון. אז האדמור מרדזין אמר שזה הצבע, צבע הדיונון זה הצבע. עכשיו, מה שקרה עם הבן של האדמור מרדזין, הוא בא והביא לעיר רדזין, הוא הביא, עשה מעבדה שלמה,
וצבעו את התכלת. זה גרם לפולמוס מאוד גדול. אתם רואים בצד ימין הפולמוס על חידוש התכלת, פרק ז', ביטול הראשון למאמר אור לישרים, כל הוויכוחים הגדולים על התכלת. זאת אומרת, נוצר בעולם הרבייני ויכוח מאוד מאוד גדול על חידוש התכלת, עד כדי כך שהמתנגדים במשך הזמן, הוא היה גם מהפכן כזה, והוא אמר דחף מאוד מהחסידים שיעלו לארץ, אז הם האשימו אותו שהוא עומד להקים מדינה יהודית, והלשינו לשלטונות, והוא ישב בבית סוהר אדמור מרדזין. עם קצת שוחד הוא יצא מהר, אבל באופן כללי זה היה, היה לו רדיפות גדולות. בכלל, בנושא של מלחמות על התכלת, היה הרב שלזינגר פה בירושלים. הרב שלזינגר הוא חוזה מדינת היהודים החרדי. זה היה אדם מאוד מאוד מעניין, מי שמכיר את בני אייש, היישוב בני אייש, אתה שואל שם כל אחד את התימנים, אז אומרים, בני אייש, מסתומי, זה רב חשוב מתימן. אז בני אייש זה ראשי תיבות בני עקיבא יושב שלזינגר, שהוא היה רב חרדי בירושלים, והוא נלחם חזק מאוד לנושא של התכלת. ואז גם יצאו נגדו. ומה זה, אתה בא, והוא היה אחראי למקוואות, ורצו לפטר אותו. אבל אני חושב, וזה היה ממש, אבל אני חושב שהמחלוקת הייתה לשם שמיים. איך אני יודע את זה? כי לפני כמה חודשים, לפני שנתיים, שלוש, קיבלתי הזמנה, וראיתי לחתונה, מצד החתן היה גלבשטיין, ומצד הכלה שלזינגר. נין של הלוחם של הכי גדול נגדו, ושלו התחתנו. אז זה סימן שזה מחלוקת לשם שמיים. אז הוא נפגש עם הרצל, הוא היה מאוד, הרבנית אלברשטיין, המעדה החרדית, התקשרה אליי, ואמרה לי, למה כתבת בספר שהוא נפגש עם הרצל, זה לא נכון. אז אמרתי לה, זה מה שאני שמעתי. אז בכל אופן, הוא היה לוחם גדול, אז כל הנושא של התחלת תביא, עושה חדשות בעל מלחמות, חדש אסור מן התורה, כמו שכתב החתם סופר, זה גרם לפולמוס גדול, אבל לקראת השואה, שזה היה כבר הנכד של אדמור מרדזין, הוא ראה שזה עתיד להתבטל, ואז הוא אסף 10 אנשים וגילה להם את סוד התכלת. איך עושים מדיונון תכלת? אבל כמו שאתם יודעים שאחרי בשואה מה שקרה, נהרגו כל 10. וחסידי רדזין שהתאספו פה בארץ ישראל בראשות הרב שרגאי, הם רצו, שהיה ראש עיריית ירושלים, הם רצו לחדש את התכלת. ואז מה הוא עשה? הם חיפשו איך לחדש את התכלת ולא מצאו. בסוף הם מצאו אצל הרבנית הרצוג מכתב שכתב אבא של השמש של האדמור מרדזין, כתב לאבא של הרב הרצוג. זאת אומרת, אבא של הרב הרצוג, היינו עכשיו להתפלל על גוש כתיב בקבר של הרב קוק, של הרב קוק ורב צבי יהודה, אז לא רחוק ממנו קבור אבא של הרב הרצוג. ואבא של הרב הרצוג היה רב ידוע בפולניה, והוא, כנראה הבן שלו, הרב הרצוג, ביקש ממנו להתכתב עם הרדזינר שהוא יענה לו. כנראה הרבי לא היה, אז השמש ענה לו, והם לקחו את המכתב הזה של השמש וניסו לחדש את התכלת. הבעיה היא שכתוב שלוקחים את הדיונון, ידעו שזה דיונון, אבל איך עושים את זה? ומוציאים את הבלוטה ושמים אותה באש גיהנום, אש חזקה, ואחר כך שואל אותי המדען, כמה מעלות צלזיוס יש בגיהנום? אמרתי לו, תשאל את הרב אמנון יצחק, אני יודע. איך אפשר לדעת? בסוף, אמרתי לו, זה אש חזקה, תשים הרבה, אז הוא שם 800 מעלות צלזיוס, וזה נעשה אבקה כזו. אז אמרתי, בכל אופן הם חידשו את זה. הבעיה היא שבאו מדענים ועשו את אותו תהליך, ובמקום לשים דם מהדיונון, במקום לשים את הצבע של הדיונון, הם שמו דם של שור, וזה גם נתן את אותה תוצאה. אז הם אמרו שזה לא, אחר כך אחד, פרופסור אלסנר, ניסה והצליח לבנות את זה מחדש, וזה מה שחסידי רדזין הולכים עד היום, חסידי ברסלב, זה התחלת הזאת של הדיונון. לעומת זאת, הרב הרצוג, בעמוד הבא, הרב הרצוג, עם כל הערכה לאדמור מרדזין, טען שחילזון צריך להיות ממש עם כיסוי מיוחד,
הוא עשה דוקטורט, הוא עשה דוקטורט על הנושא הזה של, של החילזון, והוא שאל את המדענים של אותה תקופה, מה החילזון הכי מתאים למה שאני אומר? ואז הוא אמר להם שיש חילזון שנקרא ינטינה. ינטינה זה קונחייה כזאת קטנה בצבע סגול, והינטינה הזאת, היא, אתם רואים, זה חילזון מיוחד, נראה כמו שבלול כזה, אם הוא נמצא במים הוא מת, ואם הוא נמצא בחוף הוא גם מת. אז איפה הוא נמצא? באוויר אין לו כנפיים, אז איפה? הוא שט ומאופח על פני המים. דרך אגב, יכול להיות שעכשיו תמיד שיש מדוזות, הרבה פעמים אחר כך יש אנטינות. אז אחד הדברים, זאת אומרת, הוא שט ומאופח על פני המים, ואתה יכול ללכת, אני ביקשתי מהרב של הצי השישי שהיה פה פעם בים התיכון, אז הוא אסף לי, באמצע הים יש קילומטרים שלמים, אתה רואה סגולים כאלו, וזה החילזון הזה שנקרא ינטינה. עכשיו, השאלה היא, מה זה החילזון הזה? זאת אומרת, הרב הרצוג טען שזה חילזון התחלת. או יותר נכון, הוא התייעץ עם המדענים, מה מתאים לכל המחקר שהוא עשה, והם אמרו לו שזה החילזון הזה. החילזון הזה גם מעיף צבע, תסתכלו מה שקורה. למשל, החילזון הזה רוצה לאכול את השושנת ים, מה הוא עושה? הוא מעיף עליה את הצבע. בתוך הצבע הזה יש חומר מטשטש. אז זה חוטף טשטוש כזה, ואז בטשטוש הוא מצליח לבלוע אותו. זה מה שקורה ב... אני זוכר שפעם היה תערוכה שהסברתי על הנושא הזה של ינטינה, לסגולית קוראים לזה, בלועזית קוראים לזה ינטינה. והיה איתי הרב מרדכי אליהו והראיתי לו את כל התערוכה שעשינו. תוך כדי ככה הוא אומר לכולם, הרב בורשטיין, אתה לא מסביר טוב. אז קצת קיבלתי חלישות הדעת, אמרתי לו, בסדר הרב, מה טעיתי? הוא אומר, אתה לא יודע מה שקורה עם החילזון הסגולית. מה שקורה שהברווזון ים הזה, החילזון, הסגולית, מעיף עליו את הצבע, והחילזון ים, הברווזון ים הזה לא יודע אם זה שיטת רדזין או הרצוג או כל הזה, ומתבלבל מרוב השיטות, עד שהוא מתושש, אז הוא אוכל אותו. ככה צריך להסביר. אז זה הסגולית, הינטינה. עכשיו, המדענים היום טוענים שהרב הרצוג, אם הוא היה שואל אותם היום, הוא היה אומר... שהחילזון הוא לא, האם היו אומרים שהחילזון הוא לא החילזון הזה שנקרא ינטינה, אלא חילזון אחר שנקרא ארגמון. ארגמון כקוצים, זה בעמוד ממלף. הארגמון הזה שיש לו לפעמים, הוא בעצם גופו לא דומה לים, אבל גודל עליו כל מיני דברים שממש נראה. עכשיו, החילזון המיוחד הזה, אתם יודעים שחזר אומרים ספוני תמוני חול. אחד הדברים שגילה דוקטור אהוד שפניאר מחיפה, שכשאתה הולך בתוך החול של הים, במשך 7 חודשים אתה לא מוצא את החלזונות האלו. מה הם עושים? הם ספוני תמוני חול, הם מתחבים בתוך החול של הים. ושבעה חודשים לא רואים אותם. זה מה שהוא אמר לי, אולי 7 חודשים זה עולה פעם ב', כי כתוב עולה, פעם, עולה ל-70 שנה, שהוא נדיר. אין הכוונה היא שממש 70 שנה, הרי יש גרסה במסכת ציצית זה 1 ל-7 שנים. הכוונה היא שהוא מאוד נדיר. כתוב, ומדלת הארץ שיר נבוזרדן לקורמים וליוגבים, אלו ציידי חילזונות. ברור לו שנבוזרדן לא היה משאיר אנשים כדי שפעם ב-70 שנה יצודו חילזונות. הרעיון הוא שפעם בעיתים נדירות הוא עולה כתוצאה מאיזה שערה, הוא עולה לחוף, והשאר אתה צריך למצוא אותו. לפי החוק אני צריך לגמור, עוד אפשר להוסיף קצת או כמה דקות? טוב, אז מי שצריך לצאת, אז בשמחה. עכשיו, אז זה מה שהוא אומר, אז אם כתוב מדלת הארץ הותיר נבוזרדן, אז כנראה שוודאי שאדם שצד את החלזונות, הוא ודאי הוא יכול למצוא את זה לבד. דרך אגב, אסור לצוד לבד, צריך רישיון. ויש פקחים שבודקים, אני זוכר ש... קיבלתי רישיון מרשות שמורות הטבע, וכל פעם שחידשתי את הרישיון אני צריך לכתוב כמה, זה נקרא רישיון לפגיעה באוצרות הטבע של ישראל. אז בעתיד, אם ירצה השם, שיהיה, אז יהיה חווה לגידול חלזונו. היום הולכים לאוקראינה והלכו ליוון ול...
ובאמת אחד הדברים מאוד קשה להוציא את הבלוטה הזאת. יש בפנים בלוטה, המיוחד הוא בחילזון הארגמן, שהוא חסר צבע. זאת אומרת, יש לו בלוטה חסר הצבע, שבאור היא מקבלת צבע. זאת אומרת, זה תהליך כימי, שזה הסיבה שכנראה במשך הדורות לא ידעו מה זה, וגם לא, למה צריך את הצבע בחילזון, זה בעצם לא צריך את הצבע. זה איזו בלוטה מאוד מרה, וכשמישהו מנסה לאכול את זה, יש כאלו שנוקבים אפילו, חוסים חור ומוצצים לו את הדם, אז זה מקבל טעמר, ואז הם מפסיקים לגעת בו. עכשיו, הבלוטה הזאת, מאוד קשה להפריד אותה מהחילזון. אני שברתי את הראש הרבה זמן, איך אני יכול להוציא? זה בלוטה מאוד מאוד דקה, איך אפשר להוציא את זה? וכל הזמן אמרתי, מי מומחה לחלזונות? ואז חשבתי על האיטלקים, הם הרי אוכלים חלזונות. מה עשיתי? לקחתי ספר בישול באיטלקית, וכתוב שם להכר את הבית, אם את לא רוצה שיהיה לך מרק סגול, אלא את רוצה שיהיה בשר טוב בלי מרק סגול, אז הוא נותן בדיוק את ההוראות איפה לחתוך ועם איזה סכין ומה להוריד את הבלוטה. זה מה שעשיתי, לקחתי, תרגמתי את זה לעברית, נתתי את זה למישהו, ואז זה ככה עושים. זה שכתוב בעתיד לבוא, כל חוכמות העולם יהיה רקחות וטבחות. ותורת ישראל, איך יכול להיות? הרי זה טרף. מיוחד הוא, וזה באמת הנושא שזה לא כשר, זה אחד הדברים המיוחדים שבעולם הכשרות היום מסתמכים, הרי כל מה שבמקדש צריך להיות מן המותר בפיך, אז איך השתמשו בחילזון שהוא לא כשר? עד כדי כך שהחידה אומר, אולי זה חילזון כשר. כי, אבל מה? בסופו של דבר, כיוון שזה עובר תהליך מאוד מאוד גדול של בישול ושל ממש הופך להפקה, בלשון הפוסקים זה הופך להיות אפרה, אז כיוון שזה אפר, אז אין בזה בעיה, זה לא גורם לכך שזה, ולכן יתירו להשתמש בו. יש אומרים שתחלת זה חזות הבעלמה, זה עניין של הצבע. אז אם הצבע, אם זה לא ככה, זה לא מפריע, זה רק הצבע ולא ממש חומר. אבל נכתבו הרבה תשובות לנושא הזה, למה תחלת אפשר להשתמש בו אפילו שזה לא מן המותר בפיך. אז מה שהמדענים היום טוענים, שאם הרב הרצוג היה בא ושואל אותה מהו החילזון שממנו לצבוע תחלת, ודאי וודאי שהמדענים היו אומרים לו שהכי מתאים זה החילזון הזה. זאת אומרת, יש לנו בעצם שלוש שיטות. שיטה אחת היא שיטת האדמור מרצים, ושני שיטות בשיטת הרב הרצוג. הרב הרצוג עצמו שכותב שזה הסגולי, והמדענים שמסבירים ברב הרצוג, כי אז הרב הרצוג הסתפק בין שתי המינים, בסוף הוא הכריע על זה. הם טוענים שהיום הוא היה מכריע על החילזון הזה, וזה בעצם החילזון שאיתו התחילו לצבוע רב טבגר, שהוא לקח, הוא בזמנו חיפש שיטה איך לצבוע, והוא לקח מכתב שכתב לי אחד הפרופסור אלסנר על התהליך, ולפי זה הוא ניסה באמת הרבה פעמים והצליח להוציא צבע מתוך החילזון הזה, וזה בעצם הציציות היום שמוכרים, שיש מפעל בכפר אדומים, שבעצם צובעים את עם החילזון הארגמן. עכשיו, השאלה היא, כשאנחנו אומרים, מבחינה מעשית, שואלים, שאלתי את הרב אליהו, זה אומר שכתוב שהתחלת נגנזה, וזה עניין של תאריך הגאולה, אבל מבחינה מעשית, זאת אומרת, אין רב שאומר, שאם יש לך פוסק שמתיר לך ללכת עם תחלת, אז שמתיר לך ללכת עם תחלת, אין לך פוסק שיגיד שיש איסור שתלך עם תחלת. וכיוון שזה מצווה דאורייתא, אז בעצם למה לא ללכת עם תחלת? אז זה מה שאמר אדמון מרצין הרבה פעמים. באו אליו, אמרו, לא מצא אתרוג, לא יביא רימון, שמא יחשבו שיש כבר אתרוג בעולם. אבל הוא אמר, זה ספקא דאורייתא, ספקא דאורייתא לחומרא, למה לא ללכת עם תחלת? ובעצם אין איסור, זאת אומרת, אם אדם מוצא לו פוסק, אם אדם הולך לרב ליאור, למשל, שבדק את הנושא, או הרב הרשי שכטר, או כל מיני פוסקים בסדר גודל הזה, והם אומרים שהתחלת, שזה התחלת, ודאי שאפשר ללכת. ואני חושש שהתחלת יתחיל
כמו הציונות וכמו ארץ ישראל, שזה מתחיל מלמטה. ואז הרבנים, כבר ניסינו כמה פעמים להכניס הצעות לסדר היום שמועצת הרבנות הראשית תדון בזה, אבל היה דברים קצת יותר בוערים לשיטתה, אז לא דנו בנושא הזה. אז כך שאין הכרעה היום של הפוסקים אם כן ללכת עם תחלת או לא ללכת עם תחלת, אלא מקובל. מי שהולך לפוסק שלו והוא אומר שאפשר ללכת עם תחלת, אז למה לא? וככה, אם אני חושב, אם כמה אלפים מישראל יתחילו ללכת עם תחלת, אז ודאי שתבוא פסיקה מאוד פוסקים גדולים, וככה אנחנו נחזיר את המצווה הזאת יתרה ליושנה. עכשיו, כשנכנסתי פה, מישהו אמר, הרב מדבר על התחלת, ובדק בציציותיי, וראה שאין לי תחלת. הוא אמר, אז מה, למה אתה לא עולה? אז אמרתי לו ששלמה זלמן אמר לי לא ללכת. למה אמר לי לא ללכת? אני יום אחד הבאתי את כל החזונות של שלמה זלמן, ושאלתי אותו, אפשר ללכת עם תחלת? אי אפשר. הוא אמר לי, אמרתי לו, זהו, לא מעבר לימי, אי אפשר לבוא ולהגיד את כל הצילומים במים, מתחת לפני המים, הבאתי את הכל. אז הוא אמר, ברוך השם, יש את הכל, אפשר לפסוק את הלכת? הוא אומר, אפשר. אבל הוא אומר, אתה יודע, אני ירושלמי, אתה יודע, בירושלים, כל פסק חדשני, זה צריך להתמודד. והוא ככה הזכיר לי כל מיני פסקים שקשורים למכון פועה, שמהם הוא קצת סבל, וקצת שלחו לו אמבולנסים וחתולים, ושברו לו חלונות, וחוץ מהפשקבילים. אז הוא אומר, אני כבר לא צעיר. שאלתי אותו, אבל אפשר ללכת עם תחלת? הוא אומר, אם רב פוסק הלכות, הוא אומר, הנה, אתה מתעסק בפסיקה הלכתית, אם אתה פוסק הלכות, אז אתה יכול ללכת להגיד עם תחילת, אתה רוצה לפסוק על זה? הוא שאל אותי, אמרתי לו לא. הוא אמר לי למה? אמרתי לו, צריך לדעת להבחין בין פסיקה, בין הנושא הזה של לימוד הנושא ובין פסיקה. אז בסוף, לפני שיצאת, הוא אמר לי, תראה, מי שילך עם תחילת והפוסק שלו יגיד שיכול ללכת עם תחילת, זה בסדר. אתה אל תלך עם תחילת. שאלתי אותו למה? הוא אומר, אתה מתעסק בפסיקה הלכתית ויש מושג של מומחה לדבר. אז אם אתה מומחה לדבר, אתה הולך עם תחלת, זה הפסק. אז אם אתה לא רוצה לפסוק, אתה אל תלך. אחרים שילכו, זה משהו אחר. אם יש להם פוסק לסמוך עליו, שילכו, אתה לא. לכן אני באופן אישי, אני חושב שזה טוב גם. ככה אנשים יודעים קצת הנובה, יחידו שאני ענב. אז ככה יודעים שאני חקרתי את הנושא, ובכל אופן אני... אבל ודאי שאם אדם הולך לפוסק והוא אומר לו ללכת עם תחלת, אז אפשר... ואני חושב שבהחלט זה דבר חשוב מאוד, שאנחנו נלמד את הנושא הזה טוב. עכשיו בתשעת הימים זה דבר מאוד משמעותי, ללמוד את הנושא הזה של ענייני המקדש, וגם הנושא הזה של התחלת, וללכת, כל אחד הולך לפוסק שלו, ושואל אותו, אולי יש כן מקום ללכת עם תחלת, אולי, שזה בהחלט יביא, אז כמו שמבואר בחסידות, שחידוש התחלת זה חלק מסימני הגאולה, ואנחנו כאן רואים יום-יום ניסים גדולים ואת סימני הגאולה לעינינו, אז אנחנו רוצים להוסיף לסימן הזה גם את הנושא של התחלת, ואני מקווה שהדברים האלו יביאו את המשיח במהרה בימינו, אמן.